תראה, זה לא נותן לי לתפוס אותך. בוא. תקווה, לא מצליח. ראית איך הוא קפץ עליי? ענבל, אפשר לעשות לי אותך? הבנתי. מה, אני שלך עכשיו? זה מונוגמי מה שקורה פה? הבנתי אותך. אבא. טוב, אבל אל תשמעי, בואי ננסה. אוי, בואי נחפש אותה. לא, בואי ננסה על אחד אחר. נו, יונתן, מהר. אוי! חתיכת מניק. שווה לזה, אה? לא. יונתן, סיפורי קופים. הוא מצא כל מיני דברים על הרצפה. או, הנה, אחרון ודי. הוא מלמד חולאים כנראה על הרצפה. זהו. לא, אני אקח אותה. לא. אם אתה היית צריך לחיות איתם, היית מת ברעב. אני קודם... מה זה לוקח? טוב, לי נגמר.